ההורים שלהם לוחצים, זה עובר אל הילד, אפילו אם הוא מת לנגן. הוא רוצה לעמוד ביעדים, הוא צריך להיות במיצב, הוא צריך להיות בחמש יחידות, הוא צריך להיות, כשהוא יהיה גדול, מי יודע מה, שהוא לא יודע וההורים שלו לא יודעים, אבל אומרים לו שבכל מה שהוא יצטרך להיות, הוא צריך חשבון. אתגר גדול מאוד למנהלת. איך לבנות מערכת שלא נותנת מקום לשיעור שלא עומד מולו משהו אחר, שיש לזה הרבה בעיות מערכתיות אחרות, כי אנחנו לא מלמדים נגינה כיתה שלמה, רוצים להגיע למשהו. אתגר למורה, איך תאהיב את המקצוע, איך תאהיב את השיעור, איך תגרום לילד להתכונן ולהתאמן. אתה רואה אותו פעם בשבוע, מתוך 45 דקות, מאחרים, מדברים, שכחת זה, נרשמים, מי הגיע, מי לא הגיע, למה לא הבאת? טטטטטה, נשאר ללמד, אתה רואה אותו פעם בשבוע, בקבוצה, ואחר כך יש לך דרישות, תלמד, תתרגל בבית, תמצא עשר דקות, 10 דקות זה זמן של פרסומת היום, תמצא את הזמן, ילדים עסוקים וחוקים. אדיר, נס שאנחנו רואים אותם פה היום בכמות כזאת גדולה, נס.